אני שומר על עצמי, על הסביבה שלי. אני שומר על הכללים. אני אחראי. כשאני חוזר הביתה, אני שוטף את הידיים עם סבון. העולם שבחוץ הוא מסוכן. אני לא יכול לדעת במה נגעת, במה לא נגעת. כשזה מגיע לבריאות שלי, אני לא לוקח סיכונים. אבל שמישהו יסביר לי דבר אחד, רבק, למה זה בסדר לסגור את הברז באותה היד שפתחתי אותו. כל מה שנגעתי בו אי פעם נמצא על החתיכת מתכת הזאת. הדבר הראשון שאני עושה אחרי שאני מסיים לנקות את הידיים שלי, זה לגעת באיכס הזה, בגועל הזה. אני שוקל אם להתקין כזה חיישן, כמו בשירותים ציבוריים, ככה הכי טוב. אתה לא נוגע בכלום, אתה פשוט שם פה את היד ו... שם את היד, לא משנה מה, תקעו בזהו.